שלום לכולם, ברוכים הבאים. בסרטון הקצר הזה אני הולכת לדבר איתכם על מפתה ולתת לכם כמה טיפים וכלים איך בעצם אפשר לשפר מפתה ואיך אנחנו מתמודדים עם אנשים שמדברים עם מפתה זר. אז בואו נתייחס רגע למבנה הפיזיולוגי שלנו. הרבה פעמים אני שומעת שאנשים אומרים, יש לי מבטא ישראלי ממש חזק. בואו נדבר רגע על מאיפה זה בכלל נובע. קודם כל, כל קופסת הקול, כל הלשון, הגרון, מיתרי הקול, השיניים, הפה, מפסיקים, אפשר להגיד, לצמוח או להשתנות לקראת גיל 6-7. זה אחד הסיבות למה אנשים שנגיד, קחו לדוגמה את היפנים, נכון? אין להם את האות R, אין להם R. אז הם עושים L, כי מבחינה פיזיולוגית, הפה שלהם כבר סיים לגדול, לצמוח, להשתנות. אז מאוד קשה לשנות מבנה של לשון לדוגמה, שהוא ידע לעשות את ה-R במקום ה-L. אז המבנה הפיזיולוגי שלנו הוא מאוד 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 חשוב שאנחנו מתייחסים למבטא. בגלל זה הרבה פעמים אומרים שילדים שלומדים שפה זרה, אין להם ולא יהיה להם מבטא. כי כל הטאפו, כל המבנה, כל הטולבוקס, נכון? הוא עדיין גמיש. אז הם יכולים לבטא אותיות וצלילים שאחר כך הרבה יותר קשה לנו. תחשבו שנייה על המפורסם, או העין המפורסמת, נכון? אני כלא דוברת עברית, יש לי עניין עם זה. גם אחרי תרגולים רבים של 30 שנה בארץ, זה עדיין לא יוצא כמו עין של תימני, לצורך העניין. אז קחו בחשבון את המבנה הפיזיולוגי שכבר תמון, שכבר קיים אצלנו כאנשים בוגרים. עכשיו בואו נתייחס לנקודה השנייה. נקודה שנייה, זאת שמיעה מוזיקלית. שמיעה מוזיקלית היא עניין קריטי שאנחנו מדברים על מבטא. שמיעה מוזיקלית אומרת שבעצם אני שומעת את הצליל של הדיבור, ובגלל שיש לי שמיעה מוזיקלית, המוח שלי, הכל, הדיבור שלי כתוצאה מהמוח, מנסה להעתיק את המוזיקה שאני שומעת, את איך שהצליל הזה זורם לי באוזן. אנשים שיש להם שמיעה מוזיקלית טובה או יחסית טובה, הרבה יותר קל להם להעתיק מבטא, כי המנגינה הזאת של המבטא, המנגינה של השפה, מנגן להם במוח. עכשיו אני רוצה להתייחס לדבר, נקודה שלישית שזה קשור למבטא. אני בטוחה שפגשתם אנשים שמדברים מאוד מהר ועם מבטא. אני רוצה לתת לכם פה שנייה אחת איזשהו טיפ קטן איך להימנע מהאי נעימות שלא מבינים אתכם שאתם מדברים עם מבטא ומהר. בואו נדבר רגע על המקור המדעי מאיפה זה בעצם בא. תחשבו את עצמכם הולכים בשוק הכרמל ביום שישי בצהריים. המוס, המון המון אנשים, המון רעש, מסביב, קשה לכם אפילו לתפקד ברגיל. אם הייתי הולכת לידכם, הייתי צריכה לצרוח, נכון? עכשיו תחשבו שהבן או הבת שלכם מתקשר אליכם בטלפון. אתם צריכים לצמיד את הטלפון וממש ממש ממש לשים לב, כי יש הרבה רעש בסביב, יש הרבה הסתות דעת, אז המוח צריך להתאמץ פי כמה כדי לשמוע מה בעצם מתרחש שמה בצד השני של הקו טלפון. למה הבאתי לכם את הדוגמה הזאת דווקא? כי כאשר אנחנו מדברים במבטא, המוח קשה לו שנייה אחת להבין מה באמת נאמר. באיזה שפה מדברים, מה נאמר שם, איך המבטא הזאת, זה משנה לי את החוויית שמיעה שלי. אז כשאתם מדברים מהר, זה נעשה עוד יותר כבד, עוד יותר קשה למוח של הבן אדם שמקשיב להם. אבל מה הפתרון? לדבר לאט. אנחנו צריכים לתת את הטיפ הזה להודים, שהם מדברים גם עם מבטא כבד וגם ברר מאוד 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 מהר, נכון? אז מכיוון שאנחנו מדברים עם מבטא,
למוח של הבן אדם שמקשיב לנו, לוקח פחות או יותר דקה או שתי דקות, באמת לעלות על התדר, כמו לעשות פיין טיונינג ברדיו. להבין באמת מה נאמר. אוקיי, ככה היא אומרת את המילים, זה בעצם המפתע שלה. אוקיי, אז עכשיו אני מתחיל להבין מה היא אומרת. אז אנחנו עם מפתע, דברו לאט. תנו קרדיט למוח של הבן אדם שמקשיב לכם. לא לבלוע מילים, לא לנסות למהר, לא לברוח, לדבר לאט. עד כה זה שלוש נקודות שחשובות לגבי מפתע, ובכלל הבנת העניין של המפתע, איך הוא נוצר ואיך אפשר לשפר. עכשיו אני רוצה לתת לכם טיפ. שמיעת טקסטים. בלי סוף. בכל צורה. ולחזור. לחזור אחרי הנשמע. שמיעת טקסטים. הכוונה שלי גם בסרטי ילדים מצוינים לנו, כי האנגלית בדרך כלל פשוטה יותר, הם מדברים לאט יותר, להקשיב לטלוויזיה, להקשיב לטלוויזיה, ל-CNN, בערוצים שמדברים לאט וברור, ואם אתם רואים סרט או משהו מהסוג הזה, לעצור, לחזור אחרי זה. יש תוכניות שאני מאוד אוהבת וממליצה מקרב ליבי, VOA. VOA זה Voice of America. Voice of America הוא בעצם ערוץ, ככה הוא התחיל, ערוץ רדיו, והוא נהיה, הפך לאתר, שיש להם VOA Special. אוקיי? כשאתם עושים גוגל, תיכנסו ל-Special English. האתר הזה, יש לו כתבות לאנשים שלומדים אנגלית. ובאותו הזדמנות תראו לידם, ליד הכתבה, תראו סמל של רמקול קטן. זה אומר שהם משמיעים לכם את הטקסט בזמן שאתם יכולים לקרוא. זו דרך נפלא, כי אתם יכולים לעצור ולחזור אחרי הגעה נכונה של הטקסט. בנוסף ליתרונות נוספות, כמו ללמוד אוצר מילים חדש ולתרגל גם יכולת הבנת הנקרא. אז VOA. עוד אתר שאני ממליצה באמת, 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 זה TED. זה TED Talks. ל-TED Talks יש את האוטו-טכנולוגיה שהזכרתי לפני רגע, שאתם מעלים לצורך העניין, מוצאכם ביניכם הרצאה מסוימת, אוקיי? אתם מקשיבים להרצאה, ואם אתם לוחצים על הכפתור Transcript, שזה בעצם הטקסט, Transcript, הוא נפתח לכם מתחת למסך כל המלל שנאמר בזמן ההרצאה. מפתע בעיניי זה דבר מאוד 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 סקסי. זה דבר אותנטי. ואני אתן לכם פה איזה שנייה אחת של מידע שהוא יכול להיות מעניין, אפילו קצת מסמבר. היום כל בן אדם רביעי בעולם חי במדינה שהוא לא נולד בה. מה זה אומר? שהוא מדבר שפה, שנייה, שלישית, רביעית, עם מפתע. לכולם יש מפתע. לרוב, אז תחשבו, 25% מאוכלוסיית העולם מדבר עם מפתע. אני אומרת, תהיו גאים במפתע שלכם. זה האותנטיות שלכם, זה הסקסי שלכם, זה מי שבאמת אתם, אתם ישראלים. אפשר לשפר מפתע, אבל קחו בחשבון, שהמבנה הפיזיולוגי של התפתחות, כל הפה, הסתיים בגיל 6-7. אז לחזור אחרי המילים, כן להשתדל ולהגות אותם בצורה נכונה, אבל קבלו את המפתע שלכם. תחשבו, תזכרו את הסרט Princess Bride, נכון? או תזכרו את זורו, שאנטוניו בנדרס בא עם המפתע הספרדי המהמם שלו. איך זה נשמע לכם? נכון שזה סקסי? אז תכבדו, תתחברו ותאהבו את המפתע שלכם. זה האותנטיות שלכם. שיהיה לכם בהצלחה, ניפגש בסרטון הבא.